ורינה וקטלה תוך אמונה עם סגולה בואי קלה בואי קלה תוך אמונה עם סגולה בואי קלה בואי קלה. איפה הכפיים לחתן והכלה? ערב טוב, קהל קדוש ונכבד, ברוכים הבאים לשמחתנו, שמחת הכלולות של אלירן והילה. יהי רצון שהלילה הזה יזכו החתן והכלה, שהבניין יהיה בניין עד עד, והזיווג יעלה יפה, יזכו לבנים ובני בנים שעוסקים בתורה ובמצוות, ושבורא עולם ישרה עליהם שכינה, ברכה והצלחה, בכל אשר יפנו ישכילו ויצליחו.